לילה טוב עדן, לילה טוב עודד, אני בהחלט רואה את השידור החגיגי וליבי מעט מעט מקנה, כולנו מתגעגעים למופעים המוזיקליים שלא יכולים להתרחש בסדרי הגודל שהכרנו לפני מגפת הקורונה, אבל מזל שערוץ 20 מנגיש את זה לכל הצופים ועושה להם חג מעט יותר שמח. האולפן הפתוח, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם, אנחנו מתחילים. עוד תוכנית, עורך הדין איתמר בן גביר, שלום וערב טוב. ערב טוב, ערב מצוין. ומהצד השמאלי, הימני שלכם בבית, עורך הדין אביחי חג'בי. ערב טוב. מה עשית אותו שמאלני? אותו צד. שני עורכי דין. אותו צד אנחנו. שני פליליסטים, כאן סביבי בשולחן. לגמרי לגמרי באותו צד. אני לא יודע אם להרגיש מאוים או מוגן. מקסימום נתבע אותך. תראה, כשמסתובבים סביבך הרבה סנגורים זה לא טוב. כן? זה אומר שהפרקליטות מחפשת אותך. אוי ואבוי. כבר הפרקליטות שלנו לא מחפשת אף אחד. נקיית כפיים. עד לך. ובטח לא אנשי תקשורת. בלי אג'נדה. ללא אג'נדה, ללא, כן. זה מה שהכי חשוב שם, אין אג'נדה. הכל במדינת הלכאורה. תראה, תמיד יש להם חזקת התקינות המנהלית. תמיד יש להם את זה. ללא ספק. תכף אתה גם תסביר לי מה זה, חזקת התקינות המנהלית, אבל אנחנו עכשיו נתחיל עם הפוליטיקה. בהמשך אנחנו עוד נגיע לפרקליטות וכדומה. היום מתראיין אצלנו השר צחי הנגבי, השר לענייני התיישבות, לאחר שבבוקר הוא הוציא הודעה שגנץ בעצם פוגע בהתיישבות הצעירה. בואו נראה קטע מתוך הדברים שהוא אמר. יש לנו? תראה, סנקציות כמו... כן. צחי הנגבי, תוך המהדורה המוקדמת, היום עם שר הבק. והנה, ברגע האחרון, לאחר שלמעשה ההסכמה הושגה והוצגה לשר הביטחון, כך הבנתי, לא הייתי בדיון הזה, אבל הוא שם וטו, לא הסכים להעביר את זה להחלטת הממשלה שהייתה השבוע אמורה לדון בנושא, ואנחנו לא נוותר, אנחנו נמשיך להיאבק על כך. כן, אז איתמר, ההתיישבות הצעירה, בני גנץ, אחרי שהשרה שלו, ינקלביץ', אמרה שהיא תדאג להתיישבות הצעירה, היום בעצם מתרפא דברים שסיכמו איתו לכאורה, לפי מה שהנגבי אומר. מה קורה שם? כן, אבל אני לא קונה את הקמפיין בגרוש הזה של הליכוד, משום שבוא נהיה אגונים, בוא נהיה ישרים. אם רצו להכשיר את ההתיישבות הצעירה, זה לא מאתמול ולא משלשום ולא לפני שלושה ימים, ולא פתאום התגלה לצחי הנגבי בחלום שיש התיישבות צעירה, שצריך להסדיר ויש דרך להסדיר, אלא יש לנו שלטון ליכוד במשך הרבה מאוד שנים. עכשיו, אני לא מאלה שאומרים הכל גרוע, ונתניהו בכל הדברים עשה גרוע, זה לא נכון, היו לו הישגים, דברים טובים שהוא עושה, אבל העניין של ההתיישבות זה לא אחד מהם, ואני לצערי, כן, רואים את הנושא הזה של ההתיישבות הצעירה, את החנק בכלל באופן כללי שיש עלינו ביהודה ושומרון, וזה לא יום, ולא יומיים, ולא חודש, ולא חודשיים, ולכן בואו נפסיק להאשים את גנץ. הכי קל לבוא ולהגיד, גנץ, ינקלביץ' וכל השמאלנים שם במפלגה הזאת, מה הם בכלל גורמים שוליים? מי מנהל כאן את המדינה? מי ראש הממשלה? של מי השלטון? מי השר לענייני התיישבות? צחי הנגבי. ולכן כל הסיפורים האלה, כל פעם לליכוד יש תירוץ אחר. פעם בזמנו, כשהם לא עשו נגד מערכת המשפט, אמרו, לא, יש לנו את אהוד ברק בתוך הממשלה, אנחנו לא יכולים. אחרי זה אמרו, זה ציפי לבני. אחרי זה אמרו, לא, כחלון, כחלון חוסם. עכשיו זה גנץ. די, תפסיקו, אתם בשלטון. תתחילו לעבוד. אני רוצה לשים כמה דברים. אחד, אם אתה רוצה בממשלה הזו להעביר משהו, אתה צריך להגיד שראש הממשלה נתניהו מתנגד לזה. אם למשל רוצים להעביר עכשיו בהתיישבות, בנייה, של 50 אלף בתים, צריך להגיד ראש הממשלה נתניהו מתנגד לזה, זה יעבור, זה אחד. שתיים, בנושא שאתה אמרת, היית אמרת, אותי מבחינתי לא מעניין מה הטעם. מעניין אותי העובדה, עדיף מאוחר מאשר אף פעם לא. גם אם עכשיו, גם אם עכשיו הם רוצים לעשות איזשהו קמפיין בליכוד, ומנסים לעלות, אפילו, אתה יודע, מתוך שלא לשמה, בא לשמה. גם בשלב הזה, ולכן, א', השלטון הוא לא של הליכוד, לפחות בממשלה הזו, זה היה ברור לכולנו מתחילת הדרך. אני מסכים איתך שהיה אפשר לעשות כשבאמת הייתה ממשלה שהיא ממשלת ימין, אני יכול לקרוא לה, למרות שלא כולם היו ימניים שם, היה אפשר לעשות יותר. אבל אני צריך, אין מה לעשות, צריך להסתכל על הפוליטיקה בעיניים כוחות. גם בעניין של כחלון לא היה אפשר לעשות, ואני אומר לך, איתמר, גם כשאתה רוצה לעשות שינוי משמעותי, ואני מצטרף לאותו שינוי משמעותי במערכת המשפט, לא יהיה ניתן לעשות את השינוי המשמעותי, כי לא יהיו מספיק חברי כנסת, גם אם רוצים, לא יהיו מספיק חברי כנסת, כי בשביל לעשות את השינוי המשמעותי הזה,
לא מספיק ה-61 חברי ימין, כי מתוך ה-61 חברי כנסת של הימין, יהיו כאלו שבתוך הימין שלא רוצים לעשות את השינוי היום. אנחנו לא מדברים ולכן, על היום. חד שבי, אנחנו מדברים על תקופות, הם שולטים. נתניהו שולט כבר הרבה מאוד שנים, אתה יודע. נתניהו יכול לעשות בתקופה אחת שינוי. ב-2009, הוא העדיף, לא, אני בטח שהוא לא אחד. לא אחד. הוא העדיף לא להכניס את האיחוד הלאומי, אז היו 4 חברי איחוד לאומי, אני יודע למה, אני הייתי עוזר פרלמנטרי של בן ארי. הוא העדיף להשאיר אותם בחוץ, ולהכניס את אהוד ברק. אחרי זה הוא הכניס את לבני. אחרי זה הוא הכניס את כך. כל הזמן נתניהו היה לו את השמאלן התורן, נגיד נקרא לזה כך, שהוא נותן לו את העילה לבוא ולטעון. חבר'ה, זה לא אני, זהו. די, אתה ראש ממשלה, תתחיל לעבור. איתמר, יכול להיות שנוח לנתניהו שיש לו את, איך שאתה קורא לזה? שחפץ. סממן שמאלי בממשלה להאשים? בטח, זה גם האידיאולוגיה שלו. בוא נאמר את האמת. מה האידיאולוגיה? האידיאולוגיה של נתניהו לאורך כל השנים הייתה, תראו, אני לא יכול לעשות כי... בוא נאשים את מישהו אחר. אתה מסכים איתו? לא, אני לא מסכים עם זה. אני יכול להגיד לך משהו כזה. נתניהו משנת 2009 לא יכול לעשות שינוי במערכת משפט. שום קונסטלציה פוליטית לא יכול לעשות. איפה הוא היה יכול לעשות? אני מזכיר, אני אקח אתכם אחורה. ב-96 הוא היה יכול לעשות את השינוי הזה כשהיה הצעת חוק להגדיל את מספר שופטי בית המשפט העליון, ונתניהו התנגד לזה, שם הוא יכול לעשות את השינוי. מ-2009... עד היום, בשום ממשלה, בשום קונסטלציה משפטית, הוא לא היה יכול לבצע את השינוי. עכשיו אני מסכים איתך שנתניהו... אני מסכים איתך שנתניהו... אני מסכים איתך שנתניהו... עדיין לא... אתה יודע למה הוא גלגל אותנו מכל המדרגות? היה לא... הרי עם האיחוד הלאומי... אז בואו אני אספר לך, האיחוד הלאומי היו 4 חברי כנסת. קצה, אורי אריאל, מיכאל ואריאל טל. הם נתנו לו את האצבע ה-61 כדי להרכיב ולעשות איזה החלטה שהוא רוצה. זה בהנחה שאדם כמו גדעון סער יצביע כנגד... זה בהנחה שאדם כמו גדעון סער היה מצביע... אדם כמו גדעון סער, שאנחנו, אני יודע, לפחות אני חושב שאני יודע מה ההשקפה שלו כלפי בית משפט העליון, כי הוא אומר את זה, לא צריך לעשות איזה שינוי. אין בעיה, שהיה מפיל את זה על גדעון סער. זה בהנחה. שהיה הולך למהלך בשום, הזה. איתמר, בשום קונסטלציה משפטית לא, ואני אומר לך, גם אם תהיה ממשלת ימין, אחרי הבחירות האלו, עדיין בשביל לבצע שינויים במערכת המשפט, צריך לכל הפחות 70 חברי כנסת, לא בגלל החוק, מאחר שישנם כאלו בימין שלא יהיו מוכנים לעשות, אין מטעמים ענייניים ואין מטעמים לא ענייניים. אני אגיד לך מה צריך כדי לבצע שינוי במערכת המשפט, דבר אחד, אומץ. אומץ. לא 61, לא 80, לא 30, לא 50, זה לא העניין של המספרים. אתה לא יכול להעביר חוקים כאלו, איתם, אי אפשר. הסיפור כאן הוא סיפור אחר, הסיפור כאן הוא סיפור של אומץ. אם לראש הממשלה היה אומץ, אם הוא היה ממנה בתור שר משפטים, מישהו, אתה יודע, הנה, אמיר אוחנה. בוא, אני אומרים לי, אתה לא מפרגן לליכודניקים. אני מפרגן לליכודניקים, אמיר אוחנה, גבר שבגברים. באמת, הערכתי מאוד אותו כשר משפטים, אתה יודע מה? יותר חזק מהילד שקד. יותר חזק מהילד שקד. הילד שקד בא וממשלת מעבר, חשוב לציין. נכון, ממשלת מעבר, תן לו להיות. למה לא נתת לו להיות שר משפטים? יריב לוין, למה לא נתת ליריב להיות שר משפטים? אני אגיד לך למה לא. הם אמרו, יריב לוין אמר את זה בעצמו, למה לא נתנו לו להיות שר משפטים? כי לא רצה לעשות שינוי. כי אז לא הייתה ממשלה, אם היו נותנים ליריב לוין, לא מרוחנן להיות שר משפטים. אבל אתה יודע מה הכי כואב? אתה יודע מה הכי כואב? שהיום נתניהו משלם בריבית, דריבית, דריבית, על הקנייה שלו. מסכים איתך לחלוטין, אבל גם אם אמיר אוחנה או יריב לוין היום מתמנים להיות שר משפטים, לא הייתה ממשלה. אז זה היה או זה או האופציה גרועה, או האופציה פחות גרועה. כן. אבל עכשיו אנחנו מבינים שאחרי שנה אנחנו חוזרים לאותה נקודה. אני רוצה להקריא לך התגובה של אורי שריד, ומכאן לעבור לנושא הבא, עדיין פוליטי, הוא טוען, מי שגלגל אותך, בן גביר, זה בנט. מה קרה? שכחת? לא שכחתי. גם בנט השם, וגם בנט יש לו... בנט לא ראש ממשלה היום, קודם כל. זה נכון. אבל בנט לאן? בבחירות הבאות, במערכת הפוליטה... אורי צודק. בוא לא נעשה הנחות גם לבנט. גם נפתלי בנט, אני מאוד חושש, מאוד מוטרד, שנפתלי בנט הולך לברית, שהיא ברית עם יאיר לפיד. אני אמרתי את זה כבר הרבה מאוד פעמים. אני, אגב... אחת הטענות שלי... למה הוא לא מודה ואומר לקהל מצביעים שלו, אני הולך עם ברית, עם לפיד? כי לא יצביעו לו. ליברמן, אם באמת הוא... כי לא יצביעו לו, כי חצי מהמצביעים שלו אפילו יותר רוצים כאן מהחצי. 90% מהמצביעים של בנט. הסיפור שלו עם נתניהו גמור? אני לא יודע אם גמור, אבל אני כן חושב שהוא מסוגל ללכת עם לפיד. הסיפור של בנט ונתניהו גמור? אין גמור בפוליטיקה. אנחנו יודעים... למה, אנחנו רואים עם ליברמן. הפוליטיקה היא
היא מעל לכל דעת. רגע, שנייה, חג'בי, אני רוצה לזקק לך את השאלה. אמיר פרץ הוריד את השפם, בני גנץ הפר הבטחת בחירות, אבל יאיר לפיד וליברמן לא יושבים בממשלת נתניהו. אבל יאיר לפיד בכמות המנדטים שהוא קיבל, הוא לא יישב בממשלת נתניהו. אבל אם למשל בנט, מ-22 מנדטים שהוא חושב שהוא יביא, ואני אומר לך, הוא לא יביא אותם, הוא יביא לכל היותר, אם זה תהיה הצלחה, 12 מנדטים. וכשבנט יגבין שהוא חזר לממדים הרגילים שלו והוא לא מקבל חום ואהבה באולפני התקשורת, הוא יתייצב לצידו של נתניהו, כי הוא יודע שאם לא יתייצב לצידו של נתניהו, הוא לא יהיה שם. כן. ולכן, עם כל הכבוד, גם אמיר פרץ, הוא התקפל כי הוא קיבל 4 מנדטים, ובנושא של ליברמן זה משהו מעבר לכל... אני מסכים איך שבו, אני רואה דבר אחד, שצריך לדעת גם את הסכנה, אבל מצד שני, כי אם באמת בנט בסופו של דבר יקבל 15-16, וסער יקבל 15-16... איתם, הוא לא יודע מי זה מספר 15, טוב הרשימה, נו. עזוב, אתה יודע מה, יקבל 12 וסער 20. יש קונסטלציה, וכולנו מבינים את זה, שהם יחברו אחד לשני, יפילו את נתניהו. מאיפה סער יביא 20 מנדטים? ולכן, אם אתם שואלים אותי, שוב, אני לא יודע. אני בסופו של דבר, מאלה שאמר כאן באולפן כבר כמה חודשים, לא יהיה בחירות, בסוף כנראה לכאורה לא צדקתי ויש בחירות, אבל אתה יודע מה? עדיין אני לא בטוח ב-100%. כן, אני רוצה רגע להקריא לכם שתי תגובות. לא בטוח ב-100%, אם אני נתניהו, חושב 50 פעם לפני שאני עושה. איתמר, שתי תגובות שאני רוצה להקריא לכם. הדר בן שבת אומרת, בן גביר צודק, לפחות שידברו על הרצון לעשות שינויים. ואילנה אומרת, הטעות הגדולה, של ביבי שנתן לניסן קורן את תיק המשפטים. כן. הוא היה יכול משהו, הרי זה, מה הוא היה יכול? בוא תסביר. כן, כמו שהם איתינו ואתו. לא הייתה ממשלה. איתמר, אם הוא לא היה נותן, לא הייתה ממשלה. לא, ניסן קורן זה שמאל קיצוני. זה שמאל קיצוני. לא הייתה ממשלה. ראית את מי הוא מינה בפעם הבאה. זה לא הוא מינה אותו. זה לא הוא מינה אותו, זה גנץ מינה אותו להיות שר משפטים, ואם לא היה שר משפטים, לא הייתה ממשלה, נו, בואו נסתכל על המציאות באופן תקופה. כמו שהם אמרו, וטו, יולי אדלשטיין לא יהיה יושב ראש הכנסת, נתניהו, אם הנושא היה חשוב לו מספיק, אני לא בטוח שהנושא חשוב לו, הנושא היה חשוב לו מספיק, הוא היה צריך להגיד, וטו, ניסן קורן, לא יכול להיות שר משפטים. שנינו יודעים שבמהלך כל המסע ומתן בהסכם הקואליציוני היה ברור ששר המשפטים יהיה מטעם כחול לבן. אין בעיה, יהיה מטעם כחול לבן. ואם לא, היינו הולכים לבחירות רביעיות, אף אחד לא היה פה. אני עכשיו אומר חילי טרופר מסכן, עוד יעשו לו אמבוש בסיעה שלו. אגב, אני לא בטוח, עזוב שניסנקורן, אין לו מושג במשפטים, ואני לא יודע מה עושה שם. אבל אני לא בטוח שמישהו אחר, אוקיי, שמישהו אחר שהיה נכנס בנעלה והיה מתנהג אחרת, מכחול לבן. חג'בי, על דבר אחד אנחנו צריכים להסכים. כי השר משפטים, מבחינתי כמשפטים, בתקופה הזו הוא גולת הכותל. חברים, דקה על הפרסומות, אני רוצה לשמוע התייחסות שלכם קצרה. בבחירות הבאות, איזה ממשלה לדעתכם הולכת לקום? שאלה טובה. תראה, אני מאוד חושש, מאוד מוטרד מזה שיחברו להם כל הרק לא ביבי, וינסו להקים ממשלת שמאל. ולכן אני עדיין חושב, ואני כל הזמן עסוק בזה גם, לנסות, לחבר ולעשות, שיהיה איזושהי אופציה ימנית מימין לליכוד. בנט, ליברמן, שר, לפיד וגנץ זה ממשלת שמאל? בנט, ליברמן, גנץ, בהחלט כן, בהחלט כן. איזה ממשלה הזאת? והיום הממשלה? היום הממשלה ממשלת ימין? היא לא ממשלת ימין. גם היום היא לא ממשלת ימין. אני אגיד לך את האמת, אין לי מושג. אין לך מושג. אין לי מושג. אני אגיד לכם בקצרה. לא יודעים, כל הסקרים עם גדעון סער, אני לא חושב שיש להם אחיזה במציאות, בכל הכבוד, אחרי שעתיים שהוא בא ואומר, קמתי מפלגה 17 מנדטים, אני לא חושב, אבל אני שוב פעם, אני חושב שהממשלה שתקום, מבחינת משילות, היא הרבה יותר טובה מהממשלה הזו, זו הממשלה הכי גרועה שיכולה. אני אגיד לכם, המשחק בסופו של דבר יהיה בממשלה הבאה. האם ישראל ביתנו, ימינה, יש עתיד, כחול לבן, ביחד עם המפלגה של שר, ואם תקום עוד איזושהי מפלגה, של ראש עיריית תל אביב. וגם מרץ. רגע, לגבי מרץ, אם הם, אותו גוש, יצליח להביא את ה-61, בסופו של דבר, הם ילכו על כך ויעשו גם פשרות, כולל תמיכות להערכתי מבחוץ של מפלגות כמו מרץ. אני לא בטוח לגבי רשימה ערבית משותפת, אני כן נוטה להאמין שהם לא יגיעו למקומות האלה. כל דבר אחר יביא לממשלה נוספת של נתניהו, שבנט וימינה בסופו של דבר, לדעתי, יחזרו לשם, רק הפעם הם יצליחו לתעל יותר טוב את המסע ומתן הקואליציוני, שכנראה יהיה עם מפלגת הליכוד. הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחריה, אנחנו עדיין כאן, באולפן הפתוח, תישארו עמנו.
האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו כבר עם הנושא הבא, מגפת הקורונה. היום מתראיין בסיפור המרכזי, כחלק מכתבה שעשינו בנושא, ממלא מקום מנכ"ל משרד הבריאות, פרופסור איתמר גרוטו. בואו נצפה בקטע מתוך הדברים. תראה, סנקציות כמו חובת חיסון או כנסות, כנראה שלא תהיינה, אבל מי שלא יתחסן, יכול להיות שלא יוכל לנסוע לחול, כי זה יהיה דרישה בינלאומית, לא רק שישראל, זאת אומרת, כדי כמו שהיום יש מדינות שדורשות בדיקות ואנשים צריכים להיבדק, אז יש מדינות שידרשו חיסונים, אולי גם אנחנו נדרוש למי שנכנס אלינו, יכול להיות שיהיה מגבלה בלהיכנס לכל מיני מקומות. מחקרים כאלה ואחרים, מדובר על כ-30% מהאוכלוסייה, לא יוכל להיכנס למקומות, לא יוכל לטוס לחול, אתה בעד, נגד? תראה, אני חושב שהגישה שמציג פרופסור גרוטו בשם משרד הבריאות, לפחות לעת עתה, היא גישה מידתית, היא גישה נכונה. ואני אסביר, מצד אחד, אתה לא יכול לחייב, שיטתי, אתה לא יכול לחייב אנשים לבצע את החיסון, כמו שאתה לא יכול לחייב אנשים לבצע חיסון של צהבת, לבצע חיסון של חצבת וכדומה. אבל מצד שני, אתה צריך להבין שכמו שמחייבים, כמו שאוסרים למשל על אדם לעשן, מחייבים אותו שאסור לו לעשן במסעדה מסוימת, אז ככה הדבר צריך להיות. מי שיתחסן, ואני חושב, שוב פעם, אני לא אוטוריטה בנושא, אבל אני חושב שהתופעות הלוואי שאנחנו שומעים עליהן מהחיסונים הן הרבה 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 פחות גרועות מתופעות הלוואי של הקורונה, ואם זה תלוי בי, אני רץ להתחסן. ואני אומר, במצב דברים שכזה, מי שמתחסן יהיה לו פריבילגיה. פריבילגיה מאחר שהסיכויים שהוא ידביק אחרים שבאים במגע איתו הם נמוכים, ולכן הגישה הזו של משרד הבריאות לפיה מי שיתחסן יוכל לצאת ולהיכנס לקולנוע ולתיאטראות ולצאת לחול ולהיות לשבת במסעדות, אני חושב שהגישה הזו היא גישה נכונה. איתמר, לפני שאני עובר אליך, אני רק רוצה לשאול את הצופים שלנו, תכתבו לנו בתגובות מי מתכוון להתחסן ומי אולי מתכוון שלא, מעניין אותנו לדעת, כן. חג'בי, הגישה הזאת היא גישה מטורללת, מטורללת, ואני גילוי נאות, אני כנראה אתחסן, חושב שאני אתחסן, אין שום מניעה, אני מתחסן, אני מחסן את הילדים שלי, הכל בסדר. ודווקא בגלל זה אני אומר לך, שלבוא ולהגיד מה שאומר עכשיו גרוטו, ולמעשה מה שמתכננים לנו, זה איך אומרים, לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. ספיר לי לנו, יענה, אין, אנחנו דמוקרטיה, לא יכולים להכריח אנשים. אבל שים לב מה אתה אמרת. לא יוכלו להיכנס לקולנוע, לא יוכלו להסתובב במסעדות, לא יוכלו לעשות זה ולא יוכלו להוא. תגיד לי, לצאת ברחוב, יוכל מי שלא מתחסן. עכשיו אני אומר, שמע, אני בענייני קורונה... למה יש עבירה פלילית של הפצת מחלה? בוא תסביר לי. עזוב, נו, אז בוא. לא, בוא, רגע. תן לי שנייה. אני בענייני קורונה, אני באמת, יש כל מיני אנשים מתקשרים, אומרים לי, שמע, זה G5 וקונספירציה וכאלה, וחרטה. אני לא מאמין בדברים האלה. יש קורונה וצריך להיזהר, ואני יש לי מסכה, ואנחנו נזהרים ומקפידים, והשבוע היינו צריכים להיות פעמיים בבתי משפט, אתה ואני ביחד, ואתה יודע מה טוב ששופט דחה את הדיון, כאשר היה אולם קטנצ'יק, ולא יכלו להכיל את כל הנאשמים, ואמרנו גם אנחנו, ברוך השם, טוב שכך, עדיף מלהיות חולים. ואחרי שאני אומר את הדברים האלה, לא מקובל עליי שיתחילו לנקוט בסנקציות וצעדים, שהם צעדים שלמעשה אומרים לבן אדם, שמע, אנחנו נראה לך, אם אתה לא תתחסן, אתה לא תוכל לחיות כאן במדינה. מה האלטרנטיבה, אני שואל אותך? האלטרנטיבה זה חינוך, זה הסברה, לא כל דבר צריך לעשות באמצעות חקיקה. לא כל דבר, יאללה, פתיח, תעצור, נפוצץ, נעשה. נניח שאני מקבל את העמדה שלך, ו-30% או 40 או 50 או 60%, ואני גם קראתי, שיום ההסברה, זה לא רק הסתיים בהסברה, לאור הרשתות החברתיות ולאור מפיצי ה... המכחישי קורונה האלו וכל הקונספירציות האלו, אני אומר לך שהגישה הזו היא גישה הכי מידתית שיכולה להיות. מצד אחד לא מחייבים אותך לבצע חיסון, אבל... מצד שני אתה צריך להבין שאם הסיכוי ממך, הסיכוי ממך להדביק הוא הרבה גבוה יותר מאשר סיכוי מאחד ממני, אז אי אפשר להכניס, סלח לי, אי אפשר להיכנס לחברת גז עם להביור. אז מה, רגע? ולכן, אתה צריך להבין... איפה הגבול? אני שואל אותך איפה הגבול. זה הגבול. בן אדם שלא מתחסן, מה, הוא סגור בבית, סגור במעצר בית? לא, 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 לא. הוא לא יכול לעשות שום דבר. זו לא הגישה. זה הגישה, הוא לא יכול לעשות שום דבר. הגישה אומרת לך, תראה, ילמדו אותו. הגישה אומרת לך, תראה, אם אתה רוצה להסתובב עם להביור,
אתה לא יכול להיכנס לחברת גז ולהסתובב עם להב. כן, אבל זה לא... אז זה אותו דבר בדיוק. זה לא לחברת גז. כי אם אתה... זה לא להיכנס לשום מקום. לא, לא, כי אם אתה... אתה לא יכול ללכת לשום מקום, אתה לא תוכל להסתובב ברחוב. זה לא נכון, זה לא נכון. אבל אם אתה בן אדם שיכול, לא אתה או פלוני אלמוני שלא רוצה, ויכול להפיץ את הקורונה, אתה צריך להבין שאתה לא יכול להיכנס לאולם עם 200 איש, בכל הכבוד. חשוב לי להגיד, בסופו של יום... אתה צריך לקחת אחריות. בסופו של דבר, אנחנו, חשוב גם לשים את הדברים על השולחן. אם 60% מהאוכלוסייה תתחסן, או 70% פחות או יותר לפי הסטטיסטיקה, די סביר שהאוכלוסייה תתחסן, מה שנקרא, כחיסון עדר. ואז נוצר איזושהי תופעה של הפריירים, של אני, כמו שאתה אומר איתם, אני חסן את הילדים שלי, חדש בהתחסן ראשון, כנראה גם שאני אתחסן מן הסתם. ואנשים שלא התחסנו ולא הסתכנו בתופעות לוואי וכדומה, הם מכורח הנסיבות מוגנים. האם בעיניך, אני רוצה חשוב את איתמר, אגב, אנחנו בערך עומדים על 60-40% לטובת הכל מתחסנים, מי שראיתי פה בתגובות, האם בעיניך, מבחינה סוציאליסטית חברתית, זה ראוי שיהיו חלקים באוכלוסייה שפשוט לא התחסנו, אבל לא יהיה להם שום הגבלות, אבל הם עדיין יהיו מוגנים? עליהל, שים לב למה שאני אומר. מה שאני אומר זה דבר כזה, אני בעד חיסונים, ואני אתחסן, ואני חושב שזה לא ראוי התופעה שאתה אמרת, אבל השאלה כאן היא שאלה אחת. האם לכל דבר אנחנו מכניסים סנקציות? ואני לטעמי, בכל הסיפור הזה של הקורונה, ואתם יודעים מה, זה לא רק קורונה. במדינת ישראל כמעט כל דבר הפך להיות חוק. אם אתה לא תעשה ככה, יבוא שוטר. אם אתה לא תעשה ככה, יהיה ככה. אני חושב שאנחנו צריכים לסמוך באיזשהו מקום על האוכלוסייה שלנו, ויותר לשחרר, יותר לשחרר. לא כל דבר, וחשבי מכיר את זה מצוין, כי הוא עורך דין פלילי, והוא יודע את זה. כל דבר במדינת ישראל, וואי, אתה לא תעשה את זה. אז מה עם תמריץ חיובי? אבל יבוא עליך שוטר. אז אולי תמריץ חיובי? זה תמריץ חיובי. מה למשל? לא יודע, אתה יודע מה, תיתן לאנשים יותר, תיתן להם הפחתה במיסים. אז תראה, איתמר. אבל לא לפגוע בחופש תנועה של אנשים. על פי השיטה שלך. ולא לשים, לקלוע אנשים במעצר בית. כן. אף אחד לא קולע אותם במעצר בית, אבל על פי השיטה שלך, על פי השיטה שלך, שהיינו בשנות ה-80 ולא היה חובה לשים חגורה, אוקיי, לא היה חובה לשים חגורה, הרי המדינה מחייבת אותנו לשים חגורה, הרי זה פטרנליזם. על פי השיטה שלך, היום, אנחנו ממשיכים באותו קו של אנשים, באותו כמות של אנשים שלא שמים חגורה. הרבה אנשים שמים חגורה בגלל הכנס. וכמה אנשים זה הציל אותם החגורה הזו. אז אותו דבר בנושא הזה, עד רבה ועד רבה. יש לי חדשות בשבילך, חדבי. מי שלא רוצה לשים חגורה, לא שם חגורה. זה ברור, אבל... והכנס גם לא מפחיד אותו. אגב, יש מחקר שבעבירות תנועה, יש באמת הרבה מאוד אנשים שעוברים על הלמה, כי הם לא מתייחסים לזה, הם לא מסתכלים על זה כמשהו שהוא מציל חיים. בעיניי, הסברה לשים חגורה היא פי מיליון יותר חשובה מלדפוק את האזרח. אבל זה לא או-או, זה גם וגם. גם הסברה וגם... דבר נוסף... שאלה מהאיזונים. דבר נוסף לגבי הקורונה שאותי באופן אישי מאוד מכעיס, אני מרגיש שאנחנו במעין תקופת ההמתנה. זוכרים את זה? ממלחמות ישראל בעבר. ממשלת ישראל החליטה לא להחליט. ברגע שנגיע ל-2500 נדבקים, אנחנו ניכנס לריסון מהודק. מי שזוכר את זה מתחילת ספטמבר, זה פשוט קשקוש. עדיין אזרחי ישראל מתנהלים בחופשיות, ללא באמת הגבלות משמעותיות. והמחיר של זה, על פי מומחים שאנחנו מדברים איתם, ביניהם פרופסור שוורץ, פרופסור מוערך, שמייעץ לקבינט הקורונה, אומרים שזה למעשה עוד מאות ויכול להיות אפילו יותר נפטרים. אז למה ממשלת ישראל בעצם מחכה? אם על פי כל הערכות, אנחנו תוך 3 שבועות, חודש, נהיה בסגר, החיסונים עדיין לא ישפיעו. אני אגיד לך מה הבעיה של דעתי במדיניות של מישהו ישראל. מפחד להחליט? אין, זהו בדיוק, אין רצף, אין רצף, אין איזושהי עקביות. פעם מחליטים ככה ופעם אחרת, ופעם סוגרים, פעם פותחים, ואין איזשהו משהו שאתה רואה, שאתה אומר, בוא הנה, יש כאן איזה קו, מנחה, וזה הבעיה. אני למדתי שכשיש איזשהו משבר, שיש לך איזשהו מצב שאתה באמת במצוקה, תתנהל לפי איזשהו קו שלא, אל תסתה ממנו, אני לא אומר. כן, איך אומרים, רק חמורים לא משנים את דעתם. לפעמים צריך לשנות את הדעה, לפעמים צריך להגיד, רגע, הגענו עד לכאן, צריך להציט את הכיוון, אתם יודעים מה? להפנות, לשנות 180 מעלות, 360 מעלות. אבל, וכאן האבל הגדול, מה שקורה בממשלת ישראל זה שבשבת. יום אחד עושים ככה, יום אחד פה. יש סגר, אין סגר. מה קרה בחנוכה? אני עד הרגע האחרון לא ידעתי אם יש סגר או אין סגר. אם אני רוצה מחר לצאת לצימר. יכול לצאת לצימר, לא יכול לצאת לצימר. אני רוצה לצימר בסוף, הכל בסדר. אבל מה זה? אני רוצה להגיד משהו. קודם כל, אין ספק שהיה הרבה טעויות בדרך. אבל אני, ממה שאני רואה לפחות גם מדוגמאות מהעולם וגם מפה,
הקורונה זה משהו שאני אומר לך, לא בושה לשנות עמדה. לא בושה, גם אם בבוקר אתה מחליט משהו, לא בושה לשנות בערב. עכשיו בנוגע לסגר והאי-החלטה. תראה, סגר, אני בעד סגר, אני חושב שסגר זה פתרון יחיד שיכול להוריד את רמת ומוכח, התחלואה. ומוכח. ומוכח. כן. אבל, ויש אבל מאוד גדול, כן. הסגר הזה צריך לבוא בזמן וכצעד אחרון. ואם אנשים שהם, אנשים שהם מומחים בנושא, סבורים שעד 2,500 נדבקים ביום, מערכת הבריאות, או הפגיעה בנפש, או הפגיעה בבני אדם, היא לא כזו גבוהה, אז מה לעשות? אתה יודע, בצד השני יש גם את הכלכלה, ואי אפשר על כל העלייה לסגור. זהו, חד פי, הרי זה בדיוק העניין, הרי יגידו לנו גם, טוב חבר'ה, אם לא יקבעו שנוסעים בכביש, לא יהיו תמונות דרכים, אבל זה לא עובד ככה. בסגר זה באמת, כמו שאתה אומר, זה הבומבה, האחרונה, אנחנו רואים כמה שותפים יש לנו למקצוע, שקורסים, שקורסים שאין להם אוכל היום. למה? כי יש סגר, כי היה סגר. אז אני אגיד את דעתי כרגע לגבי כל ההתמודדות הזאת של סגר, לא סגר. בסופו של דבר, כמובן שסגר זה מוצא אחרון, יחד עם זה סגר זה באמת הדבר היחיד, הכלי היחיד שמצליח לצמצם תחלואת קורונה מלבד חיסונים, שזה משהו שאנחנו מקווים שבעזרת השם יזיז את מגיפת הקורונה מסדר היום שלנו. אבל חשוב להבין, גם בסגר הראשון וגם בסגר השני, כלל מקבלי החלטות אמרו לאזרחי ישראל בפשטות ובבהירות, תשמעו להנחיות, לא נצטרך להגיע לסגר נוסף. וכרגע מה שאנחנו רואים זה פסטיבלי הדבקה המוניים, שאנשים פשוט לא נשמעים להנחיות, ועד כשנכנסים לסגר הם כועסים. ומי שבאמת צריך לכעוס זה אלה שסופגים את המכה הקשה, בעלי עסקים, שליבי איתם, אבל בסופו של דבר, חיי אדם קודמים לכל. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו כאן, באולפן הפתוח. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם. אנחנו כבר עם הנושא הבא. תיקי נתניהו, היום עוד שתי בשורות, בעצם שתי התפתחויות יותר נכון, שמגיעים מכיוונם גם של בית המשפט המחוזי וגם מכיוונם של פרקליטי נתניהו. אביחי, בוא תעשה לנו קצת סדר בדברים. תראה, אנחנו למדים שפרשת נתניהו שוברת שיאים מדיון לדיון. בתקופה האחרונה עוברו לפרקליטי ראש הממשלה חומרים שלא עוברו להם לפני, וכחלק מהחומרים עוברו אליהם גביית גרסה של עוזי ארד, שבאים חוקרים ואומרים לו, אדוני, יש לך את הבמה, תספר לנו על נתניהו, אתה היית איש שקרוב לנתניהו בהמון צורות, תספר לנו מה יש לך על נתניהו, הבמה שלך. עכשיו, אחד צריך להבין שכדי לפתוח בחקירה כנגד ראש הממשלה נתניהו, צריך הסכמה של היועץ המשפטי לממשלה וצריך חשד סביר. זאת אומרת, זה לא מקובל, לפחות מהניסיון המשפטי שלי, לבוא למישהו ולהגיד לו, תספר מה יש לך על פלוני אלמוני. זה לא מקובל, הרי במקרים כאלו מביאים עד שיודעים שהוא יודע משהו ושואלים אותו, אתה היית עד לכך וכך וכך. אתה היית כך וכך, מה היה באותו מקרה ומקרה. ופה אנחנו פשוט רואים את הניסיון, את המסע הדייג הזה, שבו מתחילת החקירות, כן. הצוות החוקרים באים ומבקשים לדוג, לא משנה מה, לדוג מאיזשהו רסיס מידע כנגד ראש הממשלה נתניהו, וזה מוכיח א', את העובדה שלאורך כל הדרך, המטרה של צוות החקירה לא הייתה חשיפת אמת, אלא למצוא ראיות על מנת להרשיע. שהמטרה של החקירה היא חשיפת האמת ולא חשיפה של ראיות על מנת למצוא את ראש הממשלה נתניהו כאשם. ודבר שני, זה מעיד לאורך כל הדרך, זה שהפרקליטות הסתירה את המידע הזה ולא העבירה את המידע הזה מלכתחילה, זה מעיד על ההתנהלות ועל ההוגנות של הפרקליטות. כן. אני הייתי קורא יותר לילד בשמו, ואפילו הייתי יותר קיצוני מאביחי. אגב, חלק מה... אני רואה כמה ליכודניקים, בן גביר נגד ביבי, בן גביר נגד ביבי, בעניין המשפט, אני יותר נתניהו מנתניהו. אני חושב שבוא נקרא לילד בשמו, זו חקירה פוליטית.
ואני רואה את זה, אני קראתי... עד כמה זה חריג מה שאנחנו רואים? הרבה אנשים באמת טועים לעצמם בבית, האם כך אמור לראות הליך משפטי פלילי, גם כנגד נבחר ציבור? אני קראתי עכשיו בחוץ את ההחלטה של השופט אריה רומנוב, בעניין החסיונות. כן, יש עתירה לגילוי ראיות, והשופט רומנוב, שהוא שופט בבית משפט המחוזי, לא חלק מרכב השופטים, זה מגיע לשופט שנמצא באותו בית משפט, והוא דן בעתירה הזאת. אני רואה שם על איזה דברים מדינת ישראל פרקליטות מנסה להסתיר, על איזה החלטות שהוא נותן שם. מה למשל? הוא אומר, אז אחד הזה, השיחה הזאת של העד, דברים שהם הכי פשוטים, שכל נאשם בפלילים אמור לקבל, מדינת ישראל, הפרקליטות, באה והטילה חיסיון. אז אם זה לא משפט פוליטי, מה זה משפט פוליטי? אז אני אומר שוב, צופים יקרים, אלה שכותבים עכשיו תגובות, בן גביר נגד ביבי, בן גביר נגד ביבי, אני יותר נתניהו מנתניהו, אני רוצה חוק צרפתי. איפה שביבי מפשל, אני אכנס בו. איפה שמערכת המשפט רודפת אותו, אני אגן עליו. תראה, אני יכול להגיד מה שהיא תמר... יש פה רדיפה? אין סף, תראה, אי אפשר, אין מסקנה אחרת. אין מסקנה אחרת. מתחילת הדרך נחשפים חומרים, וחומרים שמראים על ראיית מנערה של החוקרים, שהם מכוונים מטרה, שהמטרה שלהם הייתה רק איך לרדוף את נתניהו, איך למצוא ראיות על מנת להרשיע את נתניהו, את ראש הממשל נתניהו. והדברים האלו מתגלים לאט. עכשיו, איפה אתה בוחן את ההגינות של הפרקליטות. אתה בוחן את ההגינות של הפרקליטות שבשלב הראשון מה הם חושפים. הרי ההגינות מעידה על כך שאתה לא צריך צו של שופט על מנת שיורו לך לחשוף דברים שהם לטובת ההגנה. ההגינות הבסיסית היא תציפו הכל. ככל, תדע, ככל שיש לך יותר חסיונות בתיק, ככה אתה יודע שהתיק יותר חלש, ככה אתה יודע שיש להם יותר מה להסתיר, ככה אתה יודע שהם השתמשו בראיות בלתי קבילות יותר בתיק. ולכן, כל ההחלטות, על גבי החלטות שהן חושפות את ההתנהלות של הפרקליטות בתיק הזה, מעידות אך ורק על כך שמדובר בתיק שנתפר לאט, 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 הכל על מנת להפיל את שלטון. אז הנה, איתמר, רגע, אני רוצה לעשות לך טוב על הלב. הם לא ממצמצים. אמרת שהצופים כתבו דברים אולי פחות חיובים, אבל שלומית שולי כהן אומרת, בן גביר עורך דין מצוין, אין לו מה לחפש בפוליטיקה. טוב, נחמד מאוד לשמוע את זה, אבל יש לי מחפש... ויתרת על פוליטיקה? לא, ואני אגיד גם למה לא. דווקא בגלל הדברים האלה. דווקא בגלל שלאף אחד, לא לנתניהו, לא לאילת שקד, ובטח לא לאחרים, לא היה את האומץ לשנות. אני רוצה לשנות, אני רוצה לעשות רפורמה במערכת המשפט. ואתה יודע מה, יש 120 חברי כנסת שיצביעו, דופקים אותי, מצביעים להם והם יורקים. מצביעים להם ויורקים. אני עם האמת שלי, עם האמונה שלי, ולכן אני רציתי ללכת לפוליטיקה, ואני עדיין רוצה ללכת לפוליטיקה, כי אני מאמין שאני יכול לשנות. מישהו צריך לשנות את המערכת הזאת. אגב, אנחנו כל הזמן מדברים על נתניהו. נכון. אבל צריך לזכור, וזה אביחי ואני יודעים את זה, זה מתחיל, תבינו, זה מה שקורה ראש הממשלה, אז תחשבו מה קורה לאזרח הקטן. תחשבו מה הוא קורה לאזרח הקטן, שעומד מול מערכת שלמה, וברוב המקרים... אין לו שום סיכוי, אין לו שום סיכוי, ואף אחד לא נקף אצבע כדי לשנות את הדבר. אז אני רואה אותך, אני רואה אותך מעט ניסר, ולכן אני רוצה לעבור לנושא הבא. סר זה טוב, זה אקשן. נושא שכמובן ירגיע את כולנו, ואנחנו יכולים לדבר עליו בווליום נמוך. תקיפת הקצין בסוף השבוע האחרון. קצין צבא הגנה לישראל, לוחם, שאני בטוח שהוא לוחם טוב. אני בטוח שהוא איש יקר וערכי. הותקף על ידי מחבלים ערבים, באבנים, סלעים, מטווח אפס, אבל הוא לא פתח עליהם באש. אני לא אראה את הסרטון הזה. אני התביישתי לראות אותו, בעיקר כאב לי. איתמר, אני יודע שאתה קצת התעסקת עם זה, אז בקצרה, לפני שאנחנו עוברים גם לחג'בי בעניין, אין מילים. אני כשנחשפתי, באמת אין מילים, וכתבתי בושה, וצריך, הקצין הזה לא ראוי להיות קצין, ואז קיבלתי טלפון, טלפון מאוד מעניין, קשר אליי חייל, לא נגיד את השם של הגדוד, לא נגיד מאיפה, אבל באמת הוא חייל של הקצין הזה. אומר לי, שמע איתמר, אנחנו שמענו הרבה במהלך המוצאי שבת, אבל דווקא ממך נעלבנו, כי קראנו ואנחנו מכירים אותך שאתה איש אמת, ולמה אמרת על הדבר הזה עלינו? והיה לי דו שיח איתו, והסתבר שהוא מספר,
וזה לזכותם של כל החיילים שם יאמר, אומר לו, יצאנו פריירים כלשונו, וזה עירו כמה שניות מתוך אימות הרבה הרבה יותר גדול, וברוב המקרים, איך הוא אמר לי, החזרנו להם מלחמה, ואני עדיין, ואני תיקנתי את הפוסט, ומחקתי את העניין של הקצין, ויותר ביקרתי את הפוליטיקאים, אני עדיין זועם. והזעם שלי זה בעיקר לפוליטיקאים, אף אחד מהם לא נתן גב לחיילים שלנו. אף אחד מהם לא נתן גב לקצינים שלנו. לא כאן שורה ארוכה של שרי ביטחון, ואף אחד מהם לא בא ואמר, אני עומד מאחורי החיילים, ולשנות את נעלי הפתיחה באש, ולעמוד ולתת להם את הגיבוי, ואנחנו זורקים ומפקירים את הילדים האלה. מפקירים את הילדים האלה. הם צודק בדבר אחד, שמחר בבוקר, אם הוא היה יורה, היו פותחים מצח בחקירה. רק לפני שבועיים באו אליי חיילים, אמרו לי, בן גביר, תשמע, טוענים שעשינו כך, טוענים שעשינו כך. אנחנו מפקירים את הצבא שלנו. זה לאו ארוך, איך אומרת תעודת עניות למדינה. תראה, אין ספק בכלל, אבל תראה, מקודם אתה, בתחילת האייטם, אמרת, טוב, אנחנו נעבור לנושא אחר. זה אותו נושא בדיוק. זה נושא של מערכת המשפט, של המשפטיזציה. לא עברנו שום נושא. הנושא הוא ההתנהלות הזו של הקצין, ההתנהלות של אותם חיילים, היא פועל יוצא מההתנהלות המשפטית, מהפרקליטות הצבאית, מההנחיות שמעוברות לגורמים הגבוהים שיורד עד השטח. ולכן הפתרון הוא שוב פעם, הפתרון, כמו שאיתמר אומר, הוא קודם כל לתת גב. אבל את הגב הזה צריך לעשות קודם כל שינוי, גם במערכת המשפט הצבאית, הפרקליט הצבאי, ומשם להוריד את ההנחיות כמו שצריך עד השטח. כי אם שם לא יהיה שינוי, ההתנהלות תישאר את אותה ההתנהלות. אתה יודע למה? כן. כי בסוף אותו קצין אומר, אני יישב עכשיו, יכול לשבת בחדר ממוזג, עוד כמה רגעים אחרי האירוע, אם אני אראה, ושופט יצטרך להחליט, תראה, האם הוא נהג במידתיות או לא נהג במידתיות. נורא. האם הוא צריך, עכשיו הוא יושב וחושב במזגן, כאשר על אותו חייל קצין זורקים אבנים, והוא בלחץ יכול למות כל רגע, אבל השופט יצטרך להכניס את זה לכל מיני מילים אמורפיות כמו סבירות ומידתיות והאדם הסביר והאובייקטיביות. פה הקצין אומר, אני ראש קטן. אבל אתה יודע מה הבעיה בראש הקטן הזה, ואני אמרתי את זה לאותו חל שהתקשרת, אמרתי לו, כל אהבה. אני אוהב אותם, חצ'בי, אני באמצע סעודת שבת, אני עוצר את הסעודה, הולך לחלק להם אוכל, אני אוהב אותם. אבל עם כל האהבה לקצין הזה, אתה יודע מה המסר לאותם פורים? יאללה, אודרוב, אודרוב. מסכים איתך. היום זה נגד הקצין, ומחר זה נגד הילדים שלנו שעוברים שם. אני מסכים, אני מסכים לחלוטין, צריך לעשות שינוי. כן. אנחנו הגענו לארץ ישראל אחרי 2000 שנות גלות, לא בכדי. אנחנו הגענו לכאן מתוקף זכות. זאת הארץ שלנו, ואנחנו לא הגענו להיות אורחים בה, ובטח לא חס ושלום לחזור לגלות. התמונות הללו שראינו, וגם בשבוע שעבר, כאשר שישה לוחמי מג"ב נפצעו במזרח ירושלים, לאחר שרגמו אותם באבנים ובקבוקי תבערה, אלה תמונות שאסור לנו לראות. אם היו מספר מחבלים מתים, אבל היה גם לצערנו חייל פצוע, מילא, זאת חלק ממלחמה. אבל מה שבפורום מטכ"ל ובדרג הפוליטי לא מבינים שאנחנו נמצאים במלחמה. ואם לאותם מחבלים היה את הקלצ'ניקוב, הם היו יורים בו. אם היה להם טנק, הם היו רומסים אותו. אם היה להם מטוס, הם היו מפציצים אותו. אבל כרגע, על דגש הכרגע, היה להם רק אבנים בידיים. הקצין הזה היה צריך לקיים את מה שאומרים אצלנו ביהדות, הבא להרגיך, השכם להורגו. ואם הם היו מצליחים, כמו שלצערי בחודש מאי האחרון הם הצליחו, להרוג את עמית בן יגאל באמצעות אבן, הם היו מאוד שמחים שהם הצליחו גם להרוג את הקצין הזה באמצעות אבן. ולכן הוא היה צריך להגן על עצמו באמצעות הנשק שהוא אוחז, באמצעות מה שלימדו אותו, מה שאותי לימדתם בצבא, זה שברגע שיש אמצעי, כוונה ויכולת, פותחים באש על מנת לחסל. לא פחות מכך, תזכרו את זה. בסופו של דבר גם כותבים לנו פה בתגובות, יש פה אמהות, יש פה סבתות, יש פה נשים, ילדים, שנמצאים בבית ורואים את החייל הזה, שיודעים שהוא מגן עליהם. וכשהם רואים את זה, יודעים שהם לא מספיק מוגנים. אבל ההגה בידיים שלכם, תגנו עלינו, אנחנו אזרחי ישראל, שזורקים עלינו אבנים בדרך הביתה, ואז זורקים גם אבנים על מי שצריך להגן, שלא יזרקו עלינו אבנים בדרך הביתה. מה קורה לנו? הגיע הזמן להשתמש בכוח הזרוע. כנגד מי שבא לרצוח אותנו, אין שום דרך אחרת. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו כאן, עדיין באולפן הפתוח, תשארו איתנו.
האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו לחלק האחרון של התוכנית. אנחנו עוברים להתפרעויות השמאל שמשבוע לשבוע במוצאי שבת בבלפור, ככה מפריעים לי גם להגיע הביתה כל פעם, מתמעטות. אנחנו היינו על פחות מ-1,000, אני חושב, מפגינים, וכתבה של כתבנו מוטי קסטל על התפרעויות של מספר מפגינים מהערב, מהסיפור המרכזי. בואו נראה קטע קצר. הבוקר הגיש הפרקליטות מחוז ירושלים כתב אישום נגד שלמה לקס, אחד ממפגיני השמאל בבלפור, על שתי עבירות של הפרעה לשוטר בעת מילוי תפקידו, וכן על תקיפה והכשלת עובד ציבור. במקרים המתוארים מכתב האישום עולה, כי במהלך ניסיון פינוי של מאהל לא חוקי שהוקם בגן העצמאות לפני כמה חודשים, חוות הנאשם בראשו של אחד הפקחים באמצעות שמשייה. במקרה אחר, חודש לאחר מכן, במהלך הפגנה בבלפור, קרא לקס להפוך ולשבור את המחסומים המשטרתיים, אשר אכן יפרצו בהמשך, כאשר רעמון יוצא לצעדה בלתי חוקית. המקרה השלישי המתואר בכתב האישום מתאר התרחשות ממוצאי השבת בשבוע שעבר, כאשר לקס קורז למפגינים לשבת על הכביש ולא להישמע להוראות השוטרים. הציבור נענה לקריאתו והכביש נחסם לדקות ארוכות. זהו כתב האישום השלישי בלבד אותו מגישה המשטרה לאחרונה כנגד מפגינים. כן, אז איתמר, אתה הצגת לא מעט אנשים שהגישו נגדם כתבי אישום, שהם תקפו שוטרים. זה מזכיר, נכון? זה בדיוק אותו דבר. היית צריך לספר את הצחוקים שהיו כאן באולפן בשעה ששידרו את זה. חג'בי ואני התפוצצנו מצחוק, ואנחנו לא סתם מתפוצצים מצחוק. תסביר לצופים שלנו גם. משום שאם בחור שלנו, שאנחנו מייצגים, היה עולם במות בשוטר, אף אחד לא היה מגיש הפרעה לשוטר במילוי תפקידו. זה מפריע. זה הסעיף, זה הסעיף. יש חבלה ממשית, יש כאן תקיפה 329, זה יכול לגרום לו לנכות. אותו דבר, יש כאן קריאות להמרדה. אני מזכיר, ישבו אנשים, שי מלכה, משה פייגלי, כל מיני אנשים ישבו במעצרים, אטום ההליכים, כי אמרו זה המרדה. הם קוראים לסרבנות, הם קוראים לו לקיים, הם קוראים לחסום כבישים. זה פשוט בדיחה. וכששומעים את הדברים, מבינים עד כמה זה לא שווה. אחד מזה לא מפריע לעבודה שלכם, אני אתן לך מכה עם מוט? לא, לא. לא יפריע לך? לך לא. תלוי מי. אוקיי. שוב פעם, הכל תלוי, לא שאלה מה אתה עושה, שאלה מי עושה. עכשיו תבין את הבדיחה, את האבסורד. במקרה הראשון... בדיחה לא מצחיקה. במקרה הראשון, הוא נתן מכה בראש של שוטר עם שמשייה. אוקיי? עזוב שכבר אז, שם, אם היה מדובר בלקוח שלי או במפה ימנית, קודם כל הוא היה נעצר, והיה מוגש בקשה למעצר עד תום ההליכים, ובמקרה הטוב הוא היה נמצא במעצר בית מלא. אוקיי? מעצר בית משך כל הזה. עכשיו מה? היה קודם כל תקיפה עם שמשייה בראש. לאחר מכן היה עוד אירוע שבו הוא מאיים לשבור. לאחר מכן עוד אירוע, ואנחנו פה, הבן אדם לא עצור. תבין, הבן אדם רצדיביסט, באלימות. לפחות לכאורה, על פי כתב האישום, רצדיביסט, באלימות כלפי שוטרים. והבן אדם מסתובב ברחובה של עירי, אני אומר לך שדקה אחרי האירוע הראשון, לקוח שלי היה במעצר, ולכל הפחות במעצר בית. אני רק אני מעדכן את הצופים שלנו בדיווח קצר, עובדת בלשכת ראש הממשלה, התגלתה כחולת קורונה, נבדק עם נתניהו, דרש לבידוד, מלשכת ראש הממשלה נמסר, מזכירה בלשכת ראש הממשלה נמצאה חיובית לקורונה, מי שבא עם אבא מגע ייבדק בהקדם, ומתבצעת כעת חקירה אפידמיולוגית. מבדיקה ראשונית נראה כי ראש הממשלה נתניהו לא נדרש לבידוד, כי שהה בחדר נפרד ולא בא איתה במגע. כמובן נדווח בהמשך. ומה הכי חמור? הכי חמור שאתה שומע את השוטרים ואת הקצינים, מה הם עושים? הולכים לדבר איתם. מפקד המרחב הלך לשבת עם הפורעים האלה ביחד ולשוחח. אני זוכר תקופה של הפגנות בבית ראש הממשלה באוסלו, שוטר, לא מפקד מרחב, לא ממז, שוטר דיבר עם מפגין, נתן לו עלה בראש. אין לו היה מושג כזה לדבר עם שוטרים. הוא הולך ויושב עם הפורעים האלה, מה הולך כאן? לא, תראה, זה כמו שעכשיו, אם תתאר לי איזושהי מציאות שבו אני רואה, נגיד, את ראש מפלג ימר שי, הולך לדבר עם מתיישבים באיזושהי התנחלות לא חוקית, ולהסביר להם למה לא. עזוב, מישהו שעושה תגי מחיר, אם אתה מבין. או מישהו שעושה תגי מחיר, לשבת איתם ולהסביר להם למה לא, ולמה אתם עושים. אין מציאות כזו, זה ברור שיש פה אכיפה בררנית, זה ברור שיש דין אחד לשמאל ודין אחד לימין. אז אנחנו עכשיו עוברים באמת לנושא, אחד לפני האחרון, נצרות בצהל, מי שזוכר, לפני כשבועיים, אינני טועה, בסיפור המרכזי, בועז גולן חשף, לאחר שחשף גם בחדשות 04-04, על כך שבקורס עזרה ראשונה,
לא יודע מה זה קשור, אבל בעצם מעבירים תכני נצרות, מיסיון, השומרוני הטוב, כל מיני סיפורים, ואפלה ופלא, לאחר שאמרו בצבא הגנה לישראל שהסירו את התכנים, היום בועז שוב חושף בסיפור המרכזי, שלא הסירו את התכנים, ועדיין חיילים שהתגייסו מקבלים תכני נצרות בקורס עזרה ראשונה. למה? למה? כי אנחנו מתנהלים בצורה מטורללת, ואגב, כל אלה שטוענים נגד החרדים, ובאמת באים ואומרים, למה הם לא מתגייסים, ולמה הם לא הולכים לצבא, ואני בעד לשרת, אני שולח את הבנים שלי לצהל, זה א' ב', אבל הדבר הזה בא לספר לנו למה באמת אלה שבאים וטוענים נגד החרדים הם אנשים צבועים. כי אם אתם רוצים באמת צבא, שיהיו בו חרדים, יהיו דתיים לאומיים, תנקו את הדבר הזה מהצבא. תראה, אתה יודע, את המיסיון הזה. זה מיסיון. אני מתפלא יותר ויותר. כאילו, אתם הולכים עד השומרוני הטוב. יש לנו פה ביהדות, לא תעמוד על דם רעיך, אני צריך את השומרוני הטוב שייתן לי דוגמה. לא תעמוד על דם רעיך, הדבר בסיסי ביהדות. אני צריך להסביר בקורס לעזרה ראשונה על השומרוני הטוב, כשיש לנו את היהדות, את התנ"ך, שאומרת באופן ברור. רמב״ם. לא תעמוד על דם רעיך. למה להכניס את רמב״ם? למה אני צריך לקחת דוגמה מפלוני אלמוני מהגויים, כשיש לי פה ביהדות שלנו את הכל? כן, כן. אני רוצה עכשיו לעבור לנושא האחרון, נושא שהוא לא חדשותי והוא לא אקטואלי, אבל לי ברמה אישית הוא מאוד מאוד חשוב. היום זאת ההזכרה לזכרו של קצין צה"ל, קצין גבעתי חגי ביבי, זכרו לברכה, שנפל בגדר המערכת ברצועת עזה, לאחר שהוא הסתער על מחבל ביחד עם סגנו לאונרדו וייסמן, זכרם לברכה, ובאמת כמובן זכה לאחר מכן בצל"ש אלוף פיקוד הדרום. אני רוצה להראות באמת גבורה מהי, קטע קצר מתיעוד בלעדי של סרטון נפילתו, כפי ששודר זמן קצר לאחר מותו. בואו נראה. אני בדרך לשם, אחי. 21, 21, תדחו. תהיה רגע בשקט, מי שזה לא יהיה. 101 כאן קודקוד קדמון. אני כרגע מחוץ לחמישה שלי, את רואה אותי? קיבלתי, בסדר. אם עכשיו אני הולך לכיוון 21, אני אתקל בו? כאן קודקוד קדמון, קיבלתי. 21 כאן, קודקוד קדמון, תצאו, ראש, אני בדרך אליך רגלי. כן, זה רב סרן חגי ביבי, זכרו לברכה. אני רק אגיד למי שלא צריך להבין משפת הקשר ומהתיעוד, למעשה רב סרן חגי ביבי ביחד עם הסגן שלו, היה מפקד פלוגה בגבעתי, שומע בקולות הקשר על אירוע, פיגוע שקורה, מחבל שמתקרב אל הגדר, והוא למעשה היה נמצא בשטח, בגזרה לא שלו, ולוקח פיקוד על האירוע, מגיע אל הנקודה, מסתער על המחבל כאשר הוא חשוף לחלוטין בידיעה שהוא מסתער על מחבל חמוש. לצערנו המחבל פוגע בו ובסגן שלו והורג אותו. כמובן שניהם מקבלים את צל"ש אלוף הפיקוד. איתמר, חסרים לנו היום גיבורים כאלה? לא, קודם כל יש לנו גיבורים כאלה, אבל אנחנו צריכים רק לזכור דבר אחד. שבזכות הגיבורים האלה אנחנו כאן. להכיר, להוקיר, להעריך. מה שאתה עושה, הלל, בעיניי זה אחד הדברים הכי חשובים. להוקיר טובה, להוקיר תודה, להגיד לאנשים האלה, אנחנו בזכותכם נמצאים כאן. זה העיקר. אתה יודע, על זה נאמר חבל על דאבדין ולא משתכחין. גיבור, אין יותר, אין איזשהו תיהור יותר גדול מזה. כן. ואנחנו, כמו שאיתמר, אנחנו נמצאים פה אך ורק בגללם. חד וחלק, אני באמת אולי לא הייתי צריך להגיד את מה שאמרתי, אבל כן אני חושב שבסופו של דבר יש נטייה אצלנו בחברה הישראלית לתת לאנשים פרחים כשהם כבר לא יכולים להריח. כי בסופו של דבר היום אנחנו רואים את הקצין הזה, שכאן הסתערו עליהם, חגי והסגן שלו עם קלצ'ניקוב, וביום שישי האחרון הסתערו עליהם עם אבנים. אז זה לאו דווקא בשגרת הבט"ש, הביטחון השוטף ביהודה ושומרון. כי אחר כך הקצין הזה גם ייכנס לצוק איתן, והוא לא צריך שפה מאחורי הראש יגרד לו ועדות חקירה ופרקליטות. הוא צריך לדעת מה שרפול אמר, ואמרתי את זה בשבוע שעבר. כאשר אני שולח לוחם ומפקד לשטח, הוא הרמטכ"ל, וכל מה שהוא יעשה אני אגבה אותו. אז אלה המפקדים שלפחות לי היו מאוד חסרים.
אביחי חג'בי, תודה רבה שהגעת. אנחנו מודים לך, תמיד כיף. עורך הדין איתמר בן גביר, תודה גם לך שהגעת. היה כיף. תמיד כיף שאתה פה. ולכם, הצופים בבית, תודה רבה לכם שצפיתם. אנחנו כאן מסיימים את שידורנו מהאולפנים בירושלים, האולפן הפתוח. שיהיה לכם לילה טוב ושקט.